שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון באפריל 2016. קודם כל, אני לא יודע אם שמעתם בחדשות הערב, כוכב חדש התגלה בשמיים, כוכב גדול, אין לו עדיין שם, יודעים שהוא יעבור קרוב לכדור הארץ וניתן כבר עכשיו עם הביטים לצפון, הביטו לצפון, לראות אותו בשמיים בעין בלתי מזוינת, סתם. 1 באפריל שמח לכולם. האמת שכולנו שמענו על הפלנט אקס המסתורי הזה שחושבים שנמצא בשמיים, ויש כאלה יפים שאומרים שהוא יחלוף קרוב לכדור הארץ, יש כל מיני תיאוריות קונספירציה חדשות, אני לא חותם על אף אחת מהן. שיהיה לכם 1 באפריל שמח לכולם. בואו נדבר קצת על היום. אז קודם כל, הירח בגדי היום בבוקר צמוד לפלוטו, זמן וולקני, זמן שאנחנו צריכים להיזהר לא להיכנס לתוך הדרמה ולא להתעקע בה, מאוד מאוד לשים לב לזה. וגם יש מרובע למרקורי, מרובע לאורנוס, אסור לנו היום להיות עקשנים, אסור לנו להתעקע על רעיונות, אסור לנו לרצות את שלנו בלי להתחשב באחרים, לשים היום סיפוקים מיידיים בצד, ומאוד מאוד דווקא להתרכך היום כמה שניתן, החל מהצהריים כבר, מאחר הצהריים, בוא נגיד אפילו מהצהריים, מ-12 כבר, נהיה לנו יום הרבה יותר כיפי, הרבה יותר נעים, יש זוויות נעימות בין הירח לצירים, ואז לחירון ואיג'אה, ואז אפילו אחר הצהריים, בסביבות 4 בצהריים, יש משושה לבנו, זמן שאנחנו יכולים מאוד ליהנות בו, לאכול, לשתות, להיות עם אנשים שאנחנו אוהבים, ליהנות ממערכות יחסים, מאהבה באופן כללי, יופי של זמן ליום שישי, מהשעה 7:30 בערב הירח הופך להיות שחור, וזה זמן יותר מינורי, לא נורא, אנחנו בדרך כלל לא מתחילים דברים חדשים מיום שישי בלילה, אז זה לא כזה קטע. מרקורי בתלה בצמידות לאורנוס, דיברנו על זה כבר אתמול, זמן חשוב לחשוב מחוץ לקופסה, לתת למוח שלכם להיות גמיש ולהכניס רעיונות חדשים לתוך החיים. ומרס כמעט ונעצר כבר לקראת הליכת הרטרו שלו שתתחיל באמצע החודש, אנחנו נדבר על זה הרבה, אבל הוא כבר כמעט נעצר בשמיים, ואנחנו יכולים להרגיש את הסטגנציה הולכת וקרבה בכל מה שקשור לפעולה שלנו והחתירה שלנו קדימה. חשוב לנצל את הימים האלה לפני ההליכה לרטרו, להספיק דברים, להספיק דברים, להספיק דברים. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו סוף שבוע מקסים, ושבת שלום, ולהתראות.